הפועל באר שבע, באה תלבושת האדומה, תתקוף ימינה במחצית הראשונה. בן סער עם החמצה קשה מאוד נגד ביתר ירושלים, אבל אני מניח שהוא יאפס את הכוונות הערב. זהו, פתיחת המשחק. כאשר הוא מניע את הכדור לחבר שלו, ובאר שבע יוצאת להתקפה הראשונה שלה. הוא מועקמה. מעביר כדור לא רע. צד שמאל של ההגנה. אנחנו רוצים את אורן ביטון, בן ה-23, בא מעירוני קריית שמונה, צריך להזכיר את זה. וואי טאהא, נותן הכדור לבן ביטון. מהלך די קלאסי של הקבוצה. אנחנו כבר ראינו כמה דברים שסילבס עושה. קודם כל בגוזלן, שההתקפה, כדור ברגליים של הבלמים, בכלל עוזב אותם, הולך על הוגו, שהוא לא יתחיל את ההתקפות, זאת אומרת מתחיל מאוד מאוד נמוך, וגם כל הזמן יש עזרה בצד ימין של טיירה. עוזר כל הזמן לאבו עביד שהוא הקמא מקבל את הכדור שמגמת המשחק נוטה לכיוון צד ימין של ההגנה. אני רואה שכן, אני רואה שאתה צדקת באמת. מיגל ויטור משחק בצד שמאל של יחידת הבלמים, כאשר לואי הייתה בצד ימין. אני נראה לי שלואי הייתה תמיד משחק בצד הזה. בדיוק. אבל כשצדק שיחק, אז ויטור שיחק בצד ימין, שגם לו הוא יותר נוח. כמובן ויטור הוא ימני, הרבה יותר קל לתקל שאתה בצד הדומיננטי שלך. אבל הוא עובר שמאלה, בשביל שלטה יהיה יותר קל. אסלבנק מנסה לעבור, עדיין הכדור שלו. מחזיר אותו עכשיו לטיירה. טיירה פותח את זה ימינה. והכדור הזה מטייל לקרן ראשונה במשחק. בזכות הקבוצה בשחור מקריית שמונה. שישה שחקנים. כן. גוזלן, ברוסו, כדור חוזר אחורנית, והכנסה לכדור הזו של סם מנחם לא מדויקת. בסופו של דבר זהו כדור חוץ. אנחנו 2:30 מפתיחת המשחק. אולי באר שבע לא הצליחה לייצר התקפה ראשונה, אולי עכשיו. עוד כדור במרכז השדה נותן הזדמנות להתקפת מעבר עכשיו. הרמת דגל לעבירה של אוגו על טיירה. פעולה נהדרת של טיירה, גם בחילוץ הכדור מוואקמה וגם בתקיפה. אוגו אמנם גדול וחזק, אבל הוא לא מהיר. טיירה יודע את זה, פשוט זרק את הכדור ועקף אותו, סחט עבירה באזור מסוכן. טיירה, שחקן פורטוגלי, בן 26, היה באשטוריל פראיה. אנחנו מוכנים לכדור מ-30 מטר לעבר הרחבה. איסמעיל ריאן מאחורי הכדור. רוסו קרוב לשער, והכדור הזה חומק ליד העמוד. איזו הזדמנות גדולה להפועל קריית שמונה. כן, עדן שמיר עמד שם מאחורי הוגו לבד לחלוטין. תשמע, זו החמצה עצומה פשוט. השער פתוח לגמרי. והוא גם פגש את הכדור נקי עם הראש, ואף אחד לא הסתיר לו. הוא פשוט כיוון יותר מדי לפינה. הגבהה רכה ונפלאה של איסמעיל ריאן. וקריית שמונה מפספס פה הזדמנות ענקית. הכדור של לואי טאהא. היא עוד יכולה להצטער על ההחמצה הזו. זו החמצה שיכולה לשנות קצת את המשחק. בינתיים פתיחה טובה של קריית שמונה. כן, היא עומדת טוב. אנחנו שוב, אנחנו רואים לחץ קבוע על הוגו, עזרה קבועה בצד ימין של טיירה. יחד עם איסמעיל ריאן על וואקמה, והמשחק נוטה לכיוון שסילבס בינתיים רוצה, צד ימין של באר שבע. באר שבע מאבדת עוד כדור, אסלבנק קבע לשחק בצד שמאל עכשיו, הכדור אליו. שם גדול, אסלבנק עדיין לא הביא הרבה קבלות, אבל זה בעיקר בגלל המשפחה, לא כך, אתה יודע. זה של הדוד. כן? הוא גם לא גדול כמו הדוד. יותר רבה.
הסלבנק שחקן שלצד פעולות מבריקות, יש לו רגעים של העלמויות או פעולות קצת תמוהות. אם הוא יביא את האיכות שלו באחד על אחד מול בן ביטון, מבחינת מהירות וכוח, לביטון יהיה קשה מאוד איתו. ביטון אומנם הצליח למכור את הכדור הזה, אבל לא מצליח להעביר אותו. המון עיבודי כדור של שתי הקבוצות במרכז השדה. פוגון נותן למליקסון, ומליקסון מוציא כדור נהדר לביטון. וביטון לא מצליח ליישר מסירה כמו שצריך. והכדור שוב של ביטון. איינבידר נותן. מתנות, כל צד מחלק את המתנה לצד שני, אסלבנק שולח את הכדור הזה יפה, ועכשיו קצת דליל בבאר שבע. הכדור הזה טוב, והצלה, לא מקו השער, אבל בכיוון השער. שמע, באר שבע פתחה את המשחק רע מאוד, רע מאוד. יש כאן עבירה ברורה, ששווה כנראה גם צהוב, עידן נחמיאס עושה אותה. ולייבה עושה נכון, לא הייתם מצב. ברבע שעה הראשונה, כהנחיה שיש לשופטים, הם מסתפקים באזהרה, אבל זו עבירה ששווה צהוב על פי כל המתמידה. כן, לפי כל, באמת לפי כל המתמידה. ומזל גדול לסילבס, שפה נחמיאס הצעיר היה פותח את המשחק הזה עם צהוב, הוא היה בבעיה, גם מבחינת שיקול דעת, הוא גם דקה קודם איבד את הכדור, אבל אני מקווה שנראה את התנועה המושלמת של אסמאעיל ריאן במהלך הקודם. היה פשוט תנועה מושלמת של שחקן כנף. שוב, קריית שמונה עם שתי הזדמנויות אדירות בפתיחת המשחק. אוחנה עם הכדור. מה קורה לשחקני באר שבע? מה שנקרא, עם קצת שייקי. כן. הנה ההזדמנות הקודמת של ריאן. שימו לב לכדור, שימו לב לתנועה של ריאן. בין המגן לבולם, אין שום סיכוי לאורן ביטון להמשיך איתו. הוא ממשיך את הכדור לרוע מזלו, יד שמאל של גורש פוגשת אותו. אבל הכדור הנפלא של אסלבנק, אבל כל השחקני כנף הצעירים צריכים להסתכל על התנועה הנהדרת של אסמאעיל ריאן. תנועה שכמעט אי אפשר לעצור. ונחמיאס מבצע עוד אחת. הפעם עבירה נקייה, אם אפשר לקרוא לזה ככה. כדור כבר בתנועה, ואצל ביטון. עכשיו אוחנה עם מליקסון, שני בוני המשחק של הפועל באר שבע. שוב מליקסון. יורד אל הדשא, אין עבירה, זה היה אסלבנק. סער נתן סימן להתחלת המהלך, וכבר הולך לעמדת תקיפה מול השער. הקהל כאן רוגש מאוד, הוא מרגיש שאולי משהו קורה. מוקם ממלא את הכדור הזה, מליקסון מנסה בימין ומחמיץ את הכדור. אז קודם כל צריך להגיד, יש לנו יופי של פתיחת משחק. קצב גבוה, הפתעות מצד קריית תמונה. פה יש ספק, הקהל רצה נגיעת יד, בוא נראה את דיני, זה חולה לכדור. היד היא לא כזה דבר הגול שנמצא על הכתפיים. משהו כזה יותר דומה לראש. אבל דניס קפץ לא נכון לכדור, לא תזמן טוב את הנגיחה. בכל מקרה לייבה היה קרוב, הוא החליט שנגיעת היד היא לא משמעותית. נתן למשחק לרוץ, עד עכשיו זה בסדר. יש לנו קצב טוב בפתיחת המשחק. יותר מדי איבודי כדור לטעמי, אבל זה... זה גורם לקצב, כן, וזה בעיקר מה שנותן את המשחק המעבר של קריית שמונה. אבל לאט לאט אנחנו נראה את באר שבע. כמו שאמרנו, התחילה קצת שייקי את המשחק עם הכדור, אבל היא עכשיו תניע את הכדור בפשטות כדי לקבל ביטחון, להרגיש טוב את הכדור, ואיבודי הכדור יפחתו. מתחילים אצל תא בצד ימין. וואה, איזו טעות, איזו טעות. מרים את היד דן בינדר, אומר סליחה. הוא כדרכו ראשון לכדורים כאלה. נשמע, קריית שמונה מפתיעה אותי מאוד, היא מפתיעה גם את הפועל באר שבע בתוקפנות שלה. מאוד אגרסיביים, תוקפים, לוחצים יפה מאוד, כמו שדיברנו על ציל ואז בא מסודר, ידע בדיוק איך באר שבע תתחיל את המשחק, יוצא יפה מהאגפים, גם משמאל, גם מימין, גם מנצל את חוסר הזהירות של באר שבע עם הכדור, עם עיבודים, עם הרבה מאוד עיבודים למחויבים. הוא בא לקחת וגם לוקח וגם מאבד. ביטון שרוצה הרחק שמאלה ונמקם. צריך עם סהר. שופט נותן יתרון.
וואקמה מנסה להגיע לקו הרוחב, לא יוכל, אבל כדור חוץ יהיה לו. כן, וראינו כמה קריאת תמונה מוכנה לוואקמה. הוא עבר את דיניז, הגיע אבו עבד. עבר את אבו עבד, הגיע טיירה וחילץ את הכדור. עדיין כדור של האדומים. סוגרים את הדקה העשירית. ישמעאל דינן בא לעשות כאן הגנה. אוחנה. אליסון מתקשה אבל מגיע בסופו של דבר. אין בינדר מאחור. נותן הכדור לביטון. שוב אין בינדר. אליסון עם הכדור פנימה. חוזר להוגו. הולך עם הקמא. עקיפה של ביטון. יכול להגיע לכדור הזה. גם מגיע לכדור הזה, מוציא אותו ושם! מיכאל אוחנה, 1-0 להפועל באר שבע לאחר 11 דקות של משחק. מיכאל אוחנה עם שער בכורה בליגה השנה אחרי טעות בהגנה של קריית שמונה ועבודת הכנה נהדרת של התקפת באר שבע. כן, ודיברנו על החשיבות של אורן ביטון. שימו לב, הוא עושה עקיפה פנימית כל כך חכם. הוא שם את הגוף לפני אבו עבד, מפיל אותו, אין פה עבירה. כדור לאוחנה, שעם הפס מושך, חשוף מפקיע. שוב, ביטון הולך לכיוון הכדור, אני גם לא הייתי שורק. לייבה קרוב מאוד לאירוע. יש פה שליחה, הנה, בוא נראה את העקיפה הפנימית. מאבק, ביטון מכניס את הגוף לפני אבו עביד שנופל, עושה את הפעולה הנכונה. ואוחנה מול שערק לא מחמיץ, מחמאות לאוחנה על ההצטרפות, לוואקמה על המסירה היפה מבפנים, ולאורן ביטון על כל הפעולה שיצרה את השער. שער יפה של אוחנה שמצרף מאחור. הפועל באר שבע, אחת קריית שמונה. הכדור מגיע אלינו וואקמה, מרווח שם, וואקמה מנסה בעיטה, הכדור נשאר במגרש. השער שחרר את באר שבע, אתה רואה פעולות אישיות גם של מליקסון עם העקב, גם של אוחנה. בוא נראה את העקיפה הפנימית המושלמת הזאת של בן ביטון. הוא לא הולך מאחורי וואקמה, הוא הולך בין השחקנים, מקבל את הכדור בתזמון מצוין, מכניס את הגוף לפני אבו עביד. והנה השער. מי רוצה את החולצה? הילד הזה אולי יקבל. מתפתח משחק יפה מאוד. הכדור של הבלם הברזילאי. מרקוס דיניז. קריית שמונה תצטרך לשלוח יותר שחקנים קדימה להתקפות שלה עכשיו. גם זאת דלת אחורית יפה מאוד, אבל כדור הרוחב לא מספיק טוב. אבל הזדמנות עכשיו, הסנבנק! והכדור בפנים! 1-1! הכדור הזה פוגע במישהו בדרך ומשנה את כיוונו ונכנס בדיוק למקום שכדורים אוהבים להיכנס אליו, בין החיבורים. Yeah. יופי של גול של הסלבנק. אנחנו 3 דקות אחרי השער של באר שבע, ונייג'ל הסלבנק כובש את השלישי שלו העונה, ועולה ללוח התוצאות. כן, ואורן ביטון, החמאנו לו על הבישול, אז בוא נחמיא לאיסמעיל ריאן. תראו מה הוא עושה לאורן ביטון. מעבר נהדר שלו, מכניס את הכדור להסלבנק, הסלבנק משתלט יפה, משכיב את הגוף. ואותו אורן ביטון שבישל את השער, הוא נוגע שוב בכדור. מהלך מבריק של ישמעאל ריאן שעובר את ביטון, עובר את תא. אמרנו שהוא מגביה נפלא תוך כדי תנועה, מוצא את אסלבק ברחוק. לא בטוח שאם אורן ביטון לא נוגע בכדור, הכדור הולך למסגרת. הולך, הולך, תאמין לי, אבל איזה הולך. מהלך נהדר של ישמעאל ריאן. פה גוזלן לא מגיע למזלה של קריית שמונה. אסלבק עוצר נכון, משקיף את הגוף, נכנס נכון עם ביתה מלאה. לא בטוח, יכול להיות שזה שער עצמי של אורן ביטון, אבל כל המחמאות שוב למבשל, ישמעאל ריאן עם פעולה אישית נהדרת. אם כך, 1-1, פתיחה מצוינת למשחק הזה, וראינו כמה כישרון יש לריאן, לא סתם דיברנו עליו קודם. עכשיו מקמה מכניס את הכדור הזה פנימה, חוזר הג'ון אוגו,
נותן אותו לדן אייבינגר, אייבינדר. חילוץ נקי. אייבינדר שולח את הכדור הזה שמאלה. נוואקמה, אורן ביטון ברחבה. הכדור של נוואקמה. עכשיו מול שניים. מצליח להעביר את המסירה שלו. אין המשך. סער מקפיץ את זה יפה מאוד, לא מקבל את הכדור החוזר מביטון. עכשיו אסנבנק ינסה לעבור, מצליח לעבור אחד. יש פה עבירה של חובו, לדעתי השופט נתן לו יתרון, היה צריך לעצור את זה אחרי שהוא מאבד את היתרון. הנה שוב השער, מהלך גדול של ריאן, לא רואים את תחילת המהלך. אורן ביטון במקום לעכב את ריאן מהמר מולו, ואי אפשר להמר מול שחקן כל כך זריז, שחקן הגנה צריך להיות, ללכת על בטוח. שגיאה הראשונית של ביטון נתנה לריאן למעשה לפתח את המהירות ולבוא באחד על אחד, ומשם הגיע השער, שער עצמי של אותו אורן ביטון, כן. כן, על לא עוול ברגלו, זאת אומרת, הכדור פגע בו, ברגלו הימנית החלשה, כן. כן, הכדור של וואקמה. היה צריך אולי למסור את זה קצת יותר מוקדם, מוציא את זה עכשיו חלש מדי. כן, אבל עכשיו זהו, זוהי הפועל קריית שמונה שמנסה לצאת קדימה עם כדור ארוך ארוך למשה שובל גופלן. וזה לא טוב. כן, ואבו עבד בבעיה, הוא לא מצליח להסתדר עם וואקמה. אבו עבד שחקן מאוד מאוד חזק, אבל תמיד יהיה שחקן יותר חזק ממך, בוודאי וואקמה השחקן הכי חזק בליגה, ובכל פעולה אישית של אחד על אחד הוא מנצח אותו, משהו שסילבה צריך לחשוב אליו, אולי להביא עזרה דווקא מריאן, פחות מטיירה שלא תמיד מספיק להגיע מהמרכז. הכדור של טאה, אוחנה מחזיר לו. זהו ביטון, זהו לאוחנה, מליקסון. אוחנה מתחבק קצת בצד ימין, מליקסון לא יכול למסור לו. שמע, חמקמק מאוד אסלבנק. עד עכשיו משחק טוב של שני שחקני הכנף, גם אסלבנק וגם ריאן. מבחינת קריית שמונה, סילבס, המטרה העיקרית שלו שהמשחק ילך ימינה, שמאלה של קריית שמונה, לא לצד החזק של באר שבע מבחינה התקפית שהוא צד שמאל, הוא צריך להוביל אותם כל הזמן לצד ימין. הרבו של תא נותן לביתו, עולה שמאלה לביתו. סיבוב נהדר של בן סער עכשיו, זה יכול להיות מעניין, סער מנסה לסחור את זה פנימה. וגם בועט לעבר השער במקום למסור אולי. הזווית הייתה זווית קשה וסגירה טובה של איתמר ניצן. יש כאן עבירה, כדור של קריית שמונה. הדבר שבן סער עושה בצורה הטובה ביותר, הולך לאזורים ששחקני הכנף מפנים. פה וואקמה ירד נמוך, בן סער הלך לאזור שלו, סיבוב נהדר על דיניז, יכל למסור גם למליקסון. אבל הביתה שלו הייתה לגיטימית, איתמר ניצן לקח את הכדור, שימו לב, הראש שלו למטה, לכן הוא לא יכול לראות את מליקסון, הוא גם בוחר בחוכמה לבעוט עם הפס, אבל ניצן עומד יפה בפינה הקצרה ועודף. בן סער חלוץ מאוד חכם בתנועה שלו. הכדור נעצר אצל בן ביטון. אנחנו בדקה 19 שמתחילה עכשיו, 1-1. איינבינדר מתקרב כדי לקבל את הכדור. בצד שמאל ממתין אורן ביטון, בצד ימין בן ביטון. וג'ון הוגו עם מסירה אחורית קצת רשלנית, אבל הכדור של טאה. הוגו, עם הכדור. זה משחק מסוכן של הפועל באר שבע. הכדור הגיע לביטון. סבן כותף אחריו, ביטון משתחרר ממנו יפה, מליקסון מבקש את הכדור. וביטון מצליח לעבור עכשיו יפה מאוד את סן מנחם, מוציא את הכדור הזה טוב מאוד החוצה, הכדור לנוקמה, כל מקום לנוקמה. הולך עם זה וגם בועט. הכדור הזה יוצא לקרן. ופה הייתה עבודת הגנה טובה של אבו עבד. חיכה יפה לוואקמה, יש לו את המהירות, יש לו את הכוח, לא אימר על האחד על אחד, כמו שמנחם עושה פה עם הגלישה. ביטון עם הוצאת כדור נהדרת, גם הנגיעה בכדור של איינבינדר נותנת לוואקמה את האזורים שהוא אוהב האחד על אחד. אבו עבד גם מזהה נכון שהוא הולך לרגל שמאל, וגם מתקל בתזמון מושלם. כדור קרן אם כך, להפועל באר שבע, בדקה 20 של המשחק.
שתי כדורי קרן, בדרך כלל דליל מאוד מאחור, וזה מה שמנסה לנצל עכשיו הפועל באר שבע. קריית שמונה כמובן. קריית שמונה, סילבס, קודם כל יהיה פה צהוב לאוחנה על פלישה בשתי רגליים, על ברוסו. סילבס משאיר בכדורי קרן הגנה של קריית שמונה, שני שחקנים למעלה, את ריאן ואת האסלבנק, וזה, הנה, גלישה, נכון, כרטיס טוב, שתי רגליים קדימה, לא בולשים עם שני רגליים קדימה, כמו שאתה רואה יורם, צהוב. גם עם רגל אחת זה מספיק בסדר. כן, נכון. טעות של אוחנה, אתה יודע, לפעמים אפשר לעמוד על הרגליים ולשלוח רגל קדימה, לא צריך לגלוש. כשהשחקן הגנה גולש, הוא בדרך כלל נותן יתרון לשחקן ההתקפה עם זריז, ופה גם אוחנה עם צהוב. אנחנו זוכרים שאוחנה גם קיבל צהוב שני בבולגריה, עכשיו הוא יצטרך לחשוב הרבה יותר לפני שהוא מתקל ורודף אחרי שחקן. מאבק בין שני מאמנים מהדור הצעיר והמוכשר שיש לנו. שניים מהטובים בליגה בהחלט, והמוכשרים בליגה, וגם כל שנה הם מתקדמים עוד ועוד ולומדים באמת. שניים שעוד יאמנו הרבה מאוד שנים בליגת העל, ומי יודע, אולי גם במקומות יותר גבוהים. אולי. מזל טוב אגב למוטי איווניר, שקיבל משרת מאמן באולימפיה פראג, בליגה השנייה בצ'כיה. הבחור לא מוותר, חביבי. למה לא? אנחנו בעד. ביטון נותן למועקה, מועקה מאבד את הכדור. שוב, כן, יש לו שם איזה 20 מטר לרוץ עם הכדור הזה, הוא מעדיף ללכת עם הכדור. הוא אוהב שהמגן מגיע אליו. תשמע, אבו עבד באמת שחקן חזק ומאוד מהיר, ואתם רואים כמה קשה לו עם וואקמה, הוא גם חטף עכשיו. פשוט נתקע בוואקמה, כמו להתקע בקיר, לכן כנראה הוא מדמם מהשפה. מאוד קשה להתמודד איתו מבחינה פיזית. יד אבו עבד, בן 22, בא ממכבי חיפה השנה. גדל בטוברוק, במכבי נתניה, שימו לב כמה קשה לו, הוא ממש מנסה, ופה יד שמאל של וואקמה פוגעת בשפה של אבו עבד, הוא התאושש כמובן. הכדור הולך לאיבוד לפועל באר שבע. אנחנו רואים שבעיקר אוחנה עבדו איתו, הוא משחק הרבה יותר בעומק. אם יש שחקן שבא לאחור לקבל את הכדור, זה איינבינדר, זה לא הוא, משני הקשרים הקדמיים, הוא מקבל את הכדורים בשליש האחרון, עושה דברים יפים, נכנס לרחבה, רואים שיפור במשחק שלו בפן ההתקפי. ליאב נחמני שומע ורואה מה קורה ליד הספסל של בכר, ספר לנו ליאב. כן, הספסל של בכר אין בעיה עם חוסר הריכוז ואיבודי הכדור, יש בעיה בעיקר עם השטחים שיש לשחקני רוני קריית שמונה בחלק המגרש של הפועל באר שבע, מבקשים לא לתת את השטחים האלה, להיצמד לשחקנים שמקבלים את הכדור. תודה רבה. בינתיים פיתון מקבל את הכדור, מחזיר את אליי מידר בפנים, זה לא מגיע אליו. הרי אסלבנק נסגר על ידי שניים, נקי, טיפול טוב מאוד של פיתון. אליקסון יכול להגיע, שאלה כמה עזרה תהיה לו כאן. תהיה לו קרן. אליקסון השיג קרן, אבל היה פה רק את בן סער בהרחבה בסיטואציה הזאת, וואקמה, שזה אולי העקב אכילס היחיד במשחק שלו, בוודאי בליגה שלנו, לא מצטרף מספיק להרחבה שיש הגבוהות מצד ימין. הוא צריך לעשות את זה קצת יותר כדי לקבל את הכדורים כשביטון ומליקסון מגיעים ליד קו הרוחב. עוד יהיה בעיטה ברגל שמאל. אבו עביד מדמם מהאף. הוא לא רוצה לצאת. הוא לא יכול להמשיך. בדיוק. אפשר לשים לו טמפון קטן. לייבש לו את הדם, נכון? ולליבה אין הרבה ברירות. הנה, הוא מוחה את הדם. ועכשיו יעשה הטיפול. אסור לשחק עם דימום. זה התחיל כמובן עם ההיכרות שעשינו עם מחלת האיידס. זה נכון. שם התחיל הסיפור הזה של דימומים. נכון. אין לליבה ברירה. אין לו ברירה, מבחינה חוקית, כמו שאתה אומר. וכמובן אבו עבד כועס, כי הוא אחד השחקנים שלוקחים שחקנים בקרנות. הנה פה איתמר ניצן ניסה לנגב לו עם החולצה. הוא כבר נגב עם החולצה, אבל זה לא מספק את השופט, הוא רוצה בכל זאת. טיפול קצת יותר מעמיק, תרתי משמע. פתאום, מעלה את כדור הקרן. וזהו, מיגל ויטור שכובש ומעלה את באר שבע ל-2-1 הדקה 25 של המשחק.
חסר פה עבד אל חמיד. לא עבד אל חמיד. אבו עבד. אבו עבד. אבו עבד. אבו עבד. אבו עבד. מיגל ויטו עולה גבוה כדי לכבוש את שער הבכורה שלו לשנה הזו. וזוכים בעונת האליפות הראשונה, הבחור הזה כבש בנגיחות ללא הרף. יש לו מיקום נהדר, יש לו ניטור נהדר, והכדור הולך לפינה. כן, וקודם כל יש לו חוש פנטסטי לכדור למיגל ויטו, אבל אני אשמח לראות את דיינבינדר שם חוסם את איתמר ניצן, מונע ממנו להגיע לכדור. לאחר מכן איתמר ניצן קיבל צהוב, מחמאות על ההגבה, מחמאות על הנגיחה של ויטו. לדעתי יש שם עבירה של דיינבינדר שפשוט חוסם בגופו את איתמר ניצן ומונע ממנו להגיע לכדור. יכול להיות שזו הסיבה שויטור נגח מקום כל כך קרוב לרשת ומעלה את באר שבע ל-2-1. הכדור של עדן שמיר כעת מוציא אותו אחורנית יפה מאוד. סם מנחם לא מצליח להביא את הכדור ורק חוץ לזכותו. אסלבן סוחט קרן. ראינו יורם, היה מצב לא פחות טוב לעדן שמיר בצד השני עם הראש, אפילו יותר קל בזה, ועדן שמיר הצליח איכשהו לנגוח החוצה. מיגל ויטור ידע מעמדה די דומה לנתב את הכדור לרשת. ויש לנו יופי של משחק, אמרנו שיהיו שערים, יורם, לא דאגנו. כן. כדור קרן לקריית שמונה. כדור חד וטוב. הזדמנות לבחור את השחקן המצטיין. שלחו את הבחירה שלכם לעמוד האינסטגרם של ספורט אחת ותוכלו לזכות בפרסים מתנת. פארק הרכב גבי. נכנסים עם תאונה, יוצאים עם חיוך. להתרגש כל פעם מחדש. פרחי שוקולד, גלריה לעיצוב הבית, פרחים ושוקולד. מרכז שירות שרד, הבית של רכבי פורד ומאזדה באזור הדרום, רחוב עמל 2 באר שבע. 2-1, הפועל באר שבע. המצב העניינים הזה, באר שבע ראשונה בטבלה. לא ביטון, והכדור לסהר, לא עולה לנגיחה. שמיר צריך לנקות את זה, הכדור מגיע לברוסו. חנה גונב את זה ומועד אל הדשא, השופט אומר בלי עבירה. דיינבינדר להוגו, וכאן יש עבירה, למרות שהכדור נשאר של באר שבע, השופט עוצר. המגמה של לייבה היא לא לשרוק, ואני דווקא אוהב את זה. משתדל לא לשרוק שאין עבירה, בדיוק, אבל הוא נותן למשחק לרוץ עד כמה שהוא יכול, ונותן את הקצב של זה, עוזר מאוד לקצב הגבוה של המשחק. השחקנים לאט לאט יבינו את זה ויפסיקו ליפול. הכדור של לואיטה לא טוב, מסירה רעה מאוד בכיוונו של מאור מליקסון. שם מנחם, איזו צפיפות יש פה בעל השני מטר מרובעים האלה. רוגו עולה הכי גבוה, מליקסון מחזיר את זה מעבר לקו. הוא הייתה, לא התחיל את המשחק טוב עם הכדור, הרבה מאוד עיבודים, משהו קצת חסם ביטחון אצלו עם הכדור. צריך לחזור למשחק לאט לאט עם כמה פסים מדויקים, לא להסתבך, ואז להחזיר לעצמו את הביטחון. טעות של סן מנחם, והכדור של מליקסון עכשיו. אדם שנייה ככה פוזל כל הזמן לעברו של סער. סער פונה שמאלה, הוא הולך גם כן לכיוון ההוא. עכשיו הוא קצת באמצע. והכדור של תח. השומרים שלו. כן. מקבל את מרקוס. הוגו עם הכדור. יושב, תפתח את זה עכשיו עם ביטון.
נותן כדור יפה למליקסון. מחזיר לו את זה במצב טוב מאוד, הנה ביטון! אוף, הוא מנסה להגיע לכדור החוזר הזה ולא מצליח, זה עכשיו חסנבנק. הוציא לכדור החוצה. כן, עבודה נהדרת של איימינדר, שלחץ מיד את הסימן כשהוא קיבל את הכדור, לא נתן לו לפתח מהירות ולבוא איתו לקרב נקי של אחד על אחד, חילץ הכדור וגם הרוויח אותו לבאר שבע. אבל ראינו עוד עבודה נהדרת בצד ימין של מליקסון את ביטון, ושוב ההצטרפות לצצר לא מספיקה, סער רץ לפינה הקצרה ואין לו מספיק עזרה כשהכדורים מגיעים מהאגף ימין. יש פה נגיעת יד, הכדור יהיה של באר שבע מהדשא. קריית שמונה נעלמה לי קצת מהמשחק. הגול השער הזה, וגם מה שהיה לפניו, כל הסאגה סביבה בו עבד, ייכנס, לא ייכנס, קצת הוציאו אותה מהקצב, אבל קריית שמונה היא תיזון מעיבודי כדור של באר שבע, מחטיפות כדור קשה לה במשחק מסודר, לאט לאט היא תחזור. אנחנו סוגרים את הדקה ה-31 במשחק, סיבס בפיגור של שער. אולי יפה מאוד בחילוץ הכדור הזה ובהובלה שלו, אבל המסירה שהוא קצרה מדי, כאילו הדשא גבוה. ככה היינו אומרים בגולף. דשא גבוה, הכדור לא זז. אבל הוא זז מצוין, כי המגרש פה במצב יוצא מן הכלל. עכשיו ויטור. עושה מה שויטור יודע לעשות, נותן הכדור עכשיו בין וואקמה. וואקמה עכשיו מול מרקוס. יפה של המגן שחוזר יד אבו עביד, אבל שוב יד שמונה אין לה כוח להמשיך את ההתקפות האלה. מליקסון מקבל את הכדור כעת, ביטון, בן ביטון, בן ביטון כל מיני לבד, כי אסלבנק פשוט לא חוזר, לא יודע אם זה הוראה מהספסל, לא פשוט אין לו כוח, אבל הוא לא חוזר אף פעם לשלישה אחרות. מהריאות זה גם יכול להיות. אינו חנה את הכדור הזה למליקסון, מביא את זה לרגל האחורית של מליקסון. התקפה שהתחילה יפה אצל איסמעיל ריאן, מנסה בעצמו להגיע לכדור הזה וגם זוכה בו. לא במצב למסירות עקב קריית שמונה עכשיו. ואורן ביטון פה בהתחלה שגה, אתה תיקן אותו, כשמגן שמאלי מגיע לקו ימין ומחלץ את הכדור, הוא צריך להרחיק אותו לחוץ ולחזור לעמדה, לא לנסות להתחכם. הכדור של מוקמה, בן סער הכי קרוב אליו, מבקש את הכדור לרגל, לא מקבל אותו. כאילו מוקמה אוהב את האתגרים האלה, אתה יודע, של שני שחקנים עליו. הנה סער, מכשיר את הכדור יפה. עכשיו מליקסון. סיבוב נהדר של מליקסון. זו צלילה לכל דבר בעניין. עבודה טובה של נחמיה ששם את הגוף בין סער לבין השער ואי אפשר לכדור להגיע לניצן. כדור 28 הוא דידיה ברוסו, שחקן חוף של הבי בעונה השנייה שלו, היה בפועל רמת גן. שחקן טוב במכה השדה. הכדור של הוגו. איינבינדר. בן ביטון אחורנית לטהה. צריך להניע את המשקל אולי טיפה שמאלה, שם קצת יותר דליל. איינבינדר נותן שוב לטהה. נותן שוב לביטון כדי ללכת. אין אורן ביטון בצד שמאל? לא. זהו איינבינדר עם הכדור. עכשיו. המסירה שמאלה יפה מאוד, יפה מאוד. אוקיי, פעם אחת, אוקיי, בפעם השנייה, ובפעם השלישית, וגם בועט לעבר השער ומוצא את השוער ניצן מוכן. קשה מאוד להסתדר. כן, כן, קשה להסתדר עם וואקמה. וואקמה עשה נכון גם שבעט לשער, כדור קפץ עם ניצן, ולאבו עביד קשה איתו באחד על אחד, ו... אני לא צריכה להיזהר מהעיבודים הזולים האלה. וואקמה בחזרות לא אחרונות, אבל חזרות לפגוש את מסי. זה לא הזדמנות נהדרת.
מניקסון מנסה להכניס את הכדור, לא מצליח, אבל מוציא את זה לביטון. שוב מליקסון, כדור מסוכן של מליקסון, איינבידר מאחר אותו בחצי מטר. אבל שוב אסלבנק לא חוזר, ומסכן סן מנחם, הוא כל פעם בשתיים על אחד, יש עליו עקיפות. הנה אנחנו רואים שוב אסלבנק מסמן עם היד, אבל זה מאוד מאוחר, ותראו איפה הוא הקמק, כל כך רחוק. דיניס מציל פה שער בטוח, הוא משפשף את הכדור שהולך לקרן, אבל למה הוא הקמק לא עושה גם הוא את ההצטרפות? חבל, מהלך יפה מאוד של באר שבע. שוב הצירוף בין ביטון למליקסון. 10 דקות לסיום המחצית הראשונה, כדור קרן שירת מליקסון. ניצן לא מצליח לעצור את הכדור הזה, ונותן עכשיו, אבל זה נותן הזדמנות לקריית שמונה לצאת להתקפת מעבר. קריית שמונה, כל קרן משאירה שני שחקנים למעלה, שני שחקנים מהירים, מה שמאפשר לה בעדיפת כדור, אם היא משתלטת על הכדור הראשון, לצאת מהר מאוד להתקפה מתפרצת. את הכדור עכשיו מספר 18, עדן שמיר. אסלבנק. שוב שמיר, שחקן בית של קריית שמונה. אסלבנק. הבא הוא איתן מחמיאס, ומרקוס שולה קדימה, נותן את הכדור שלו טוב, ברוסו, מסירה רעה מאוד של החוב שלך. הנה תראו על מה דיברתי כשאמרתי שהייתה עבירה של איינבינדר על איתמר ניצן בשער. זה העבירה השנייה פה, פה הוא ינסה לצאת לכדור מול ויתור, וויתור שם את היד על הידיים שלו, ופה שימו לב איך איינבינדר חוסם את הדרך של ניצן להגיע לכדור, אסור לו לעשות את זה בוודאי בחמש, ופה גם סער וגם ויתור, פה יש מחדל הגנתי שויתור לבד, אבו עביד עצבני, אבל איינבינדר חסם שם את הדרך לניצן בצורה לא חוקית להגיע לכדור. בלתיים לא הייתה, נותן את הכדור שלו למאור מליקסון, שמתחיל את הדריבל ממרכז השדה, מזייף את המסירה וחוטף מכה לרגל מאפונסו טיירה, שמקבל צהוב על זה. יש צהובים, יורם, שהם הכרחיים, ויש צהובים שהם זולים, במיוחד לקשר אחורי או לשחקני הגנה. ופה טיירה, כשמליקסון ברור שהולך להחזיר את הכדור לאחור, לא צריך לדחוף את הרגל בצורה כזאת, ולייבה מוציא לו צהוב מוצדק. ושוב, טיירה יהיה לו הרבה מאבקים של אחד על אחד, עזרה על וואקמה, הוא יצטרך להיות עכשיו הרבה יותר זהיר. הכדור של ויטור. הולך אצל ויטור. לביטון השני, כדור לא טוב, וגם ביטון היה בתנועה אחורה, לא יכול פתאום להפוך את הסיבוב. מקבל את הכדור הזה, טיירה. מאבד אותו. יושב בשקט בשקט, מתחילה מהלך חדש. אנחנו 7 דקות להפסקה, 2-1. שימו לב לפתרון של באר שבע ללחץ על הוגו, איינבינדר יורד לאחור, מליקסון נכנס למרכז, למקום של איינבינדר, וזה למעשה משחרר את כל הלחץ, מעקר את הלחץ של קריית שמונה. יאן מזנק אל הכדור הזה, וגם מחלץ אותו, אבל בורח לו החוצה. אוקיי, ומתחיל את המסע שלו. אוקיי, מסירה פנימה. איכשהו זה פוגע ברגל ונעצר. אבל וואקמה עושה היום הרבה מסעות וזה לא טוב לקריית שמונה. אסלבנק מצליח להעביר את המסירה שלו, מקבל חזרה. נכנס עם הראש בקיר קצת, אבל מתקן, והכדור של ההולנדי. אולי נעשה בעיטה לשער, לא יכול. עכשיו מוציא את זה טוב ימינה, ונכנס לעמדה. הכל יפה וטוב, אבל הרגל השמאלית של איסמעיל ריאן כנראה קצת פחות חלשה מהימנית, אבל יותר חלשה. יותר חלשה, אבל במעט, כי איסמעיל ריאן באמת יש לו יכולת לבעוט בשתי הרגליים, זה בעיטה לא פשוטה, כי הוא מכדרר באלכסון לאחור. החליט ללכת על בעיטה, היו לו 3 שחקנים ברחבה, אבל זו החלטה לגיטימית. הנה אוחנה. מסירה לא טובה, כדור חוזר עכשיו לברוסו.
נותן לאסלבנק, שהוא פרוסו, פוגש את ג'ון אוגו, אבל בורח לו. אסלבנק. פותח את זה ימינה. גוזלה מחכה במרכז, מצרף אליו גם פרוסו, אבל עד שמוסרים, הכדור חוזר לאסלבנק. מסירה לא טובה. חבל, ומה שקריית שמונה צריכה לחפש זה את המצ'אפ של ריאן וביטון. אורן ביטון לא מסתדר איתו באחד על אחד. בואו נבחר את השחקן המצטיין, שלחו את השם שאתם בוחרים לעמוד האינסטגרם של ספורט אחת ותוכלו לזכות בפרסים מתנות. גול! רשת סומבררו, טורטיה ענקית! הזדמנות לענות, הזדמנות להתחדש. מרכזי הקניות מול 7, באר 7 וסדרות. צללה, פרגולות אלומיניום, חיפויים ופתרונות הצללה מאלומיניום. צללה. בן סער יורד קצת לאחור כדי להחזיר את הכדור להגנה ולצאת קדימה לעבר ההתקפה. מגן וקמה לקח את הכדור כשביטון עושה לו את העקיפה. וקמה הולך למרכז. מליקסון. הרבה סיבובים על המקום עושה מליקסון. לא היה לו למי למסור, אבל יפה לראות, מאוד יפה לעקוב אחרי התנועה של אוחנה, משחק מאוד גבוה, לא מרבה לגעת בכדור אמנם, אבל עושה הרבה בעיות להגנה של קריית שמונה, והוא מגיע, הוא נוגע בכדור באזורים המסוכנים, אז אולי הכמות היא פחותה, אבל האיכות היא גבוהה בהרבה. איינבינדר, מתחיל את המהלך, ביטון בשמאלו, וקמה עולה קצת לאמצע, והכדור מגיע לביטון, לא הרים את הראש, ומסר לא טוב. עכשיו ריאן. פוגש עם וקמה, ואני גרי לוקח לו. זה כמו להתקע בקיר. זה פעם קיר בתנועה? קיר בתנועה. זה קיר בתנועה? אי אפשר פשוט... זו מחיצה. ממש ככה. כן. ברגע שהוא שם את הגוף בינך לבין הכדור... לא, אוגו זה קיר. וקמה, בוא נגיד, זה איזשהו עמוד. אם היה ביניהם מאבק, אני הולך על וקמה. כן? כן. מדי, נראה לי חברים, אבל אם כן, אני איתו. פשוט חזק, בצורה יוצאת דופן. לא הייתה, נותן הכדור שלו, לביטו. אבל אני אשר כדור למוקמה. וזה פנימה למליקסון, זה לא יכול להגיע אל הכדור קשתי כזה, בדרך כלל לא מגיע. מצד שני, גם קריית שמונה לא מדייקת. יש תחושה שקריית שמונה קצת התעייפה. בעיקר הקשרים שמחסים הרבה שטחים. התעייפה לא עכשיו, התעייפה לפי דעתי לפני כרבע שעה. נכון. ויש תחושה, שוב, זה בגלל שהם עושים הרבה מאוד עבודת הגנה, בעיקר הקשרים עם העזרות באגפים. אנחנו רואים גם את ריאן שעשה הרבה ספרינטים, לוקח הרבה אוויר, גם אסלבנק. אני לא יודע כמה התה מחזק, אבל עוד מעט הם יוכלו לשתות קצת תה ולנוח. כן, לנוח, וזה יהיה להם חשוב, בעיקר לדקות הפתיחה של המחצית השנייה. עבירה של סם מנחם, בא ממכבי חיפה השנה. מי שכמעט לא ציינת אותו, ולא דווקא באשמתו, זה שובל גוזלן, שכמעט לא נוגע בכדור, לא מעורב. עושה עבודה טקטית, כמו שסילבס מבקש, רודף אחרי הקשרים האחוריים, אבל מבחינה התקפית לא נגע כמעט בכדור. איינבינדר נכנס למצוקה, יש פה נגיעת יד של טיירה. עכשיו אני צריך להוסיף אולי דקה על הפציעה של... כן, יד אבו דעביד. כדור במגרש, מליקסון. נחזיר יפה מאוד לביטון. ביטון לוקח את הזמן שלו, אני לא מבין למה. אולי בגלל זה. כדור הזה ילך החוצה. אבל מהלכים יפים בצד ימין, יצירות של 3-2. אני מאוד אוהב את אוחנה היום, משחק מאוד סבלני, מאוד חכם, מאוד ממושמע, גבוה, רואים את השינוי במחשבה, יפה לראות אותו משחק בשליש האחרון, גם אם המסירה הזאת קצת ברחה. אוגו, מחזיר את הכדור שלו לויטו. סילבס פעיל מאוד כאן למטה.
בוזה הולך טוב מאוד פנימה. אבל הסיבוב של אוחנה. פעולה טובה של נחמיאס, אבל שוב תנועה טובה של אוחנה שמקבל את הכדור באזור המסוכן. הוא יודע בדרך כלל לעשות האחד על אחד הזה. הפעם נחמיאס חיסה יפה. שתי דקות, מוסיף השופט. גוזלן מטריד מאוד שם בצד ימין וגם את השוער. עבודה יפה כאן של אסלבנק. עכשיו בואו נראה מה עושה סער עם זה. לא מצליח להגיע לכדור הנגיחה. מול מרקוס. המשחק עומד עכשיו מצידה של באר שבע, של קריית שמונה. הכדור הזה בורח ויוצא לקרן. וזה אחד המהלכים האחרונים של קריית שמונה במחצית הזאת. תראה איך גוזלן מתנשף, הוא לא נוגע בכדור, אבל הוא עושה המון עבודה, לוחץ את השוער, מנסה ללחוץ את הבלמים, רץ בין שלושה ארבעה שחקנים. נחמיאס מצטרף לנוחים עכשיו. באר שבע שומרת כרגיל את האזורית שלה, וסילבס לא מפחד. מכיוון שבאר שבע לא משאירה אף שחקן מקדימה, הוא מעלה שישה שחקנים לרחבה, משאיר רק את מנחם ככדור חוזר. הכדור לא פוגש אף נוגח. מגיע בסופו של דבר לברוסו. אז זה היה מרקו דניס. הנה הזדמנות עכשיו. אסלבנק, מחטי במטר. עוד קרן. כן, דעתי גורש נגע. האם קריית שמונה יכולה להשוות כאן עוד לפני ההפסקה? בואו נראה את הקרן הזו. דניס עולה ממצב מאוד דומה למצב של ויטור, אבל לא מצליח ליצור מגע נקי עם המצח בכדור, לכן לא הייתה עוצמה לנגיחה. באר שבע לא תספיק לייצר התקפה בזמן שנותר. השופט לייבה מסיים את המחצית הראשונה. הפועל באר שבע בפיגור, הפועל באר שבע בשוויון, הפועל באר שבע ביתרון. זה מהלך הדברים שהיה פה. כן, ויש לנו פה יופי של משחק, יורם. אחת המחציות הטובות, הקצפיות, שראינו העונה, הרבה מאבקים טקטיים, אנחנו רואים את השחקנים שחיסו היום המון מרחקים, נהננו ממחצית מצוינת, יהיה מעניין לראות, אמרנו, את האדפטציות שיעשו המאמנים במחצית השנייה, בעיקר סילבס, כדי לחזור למשחק. אנחנו מוכנים למחצית השנייה. מה חסר? חסר שהשופט ישרוק. אז בינתיים לייבה הולך, משוחח קצת, מסביר הסברים. למה, מה הוא מחכה שהמשחק המקביל בליגת האלופות ישרק? אנדיאמו, אומרה. הנה השריקה, קריית שמונה בשחור, בקוף ימינה, במחצית השנייה, בפיגור של שער. שמיר שולח כדור יפה, חוזר אליו. זהו ברוסו. איזה בלם גדול ויטור. ברגע שהוא יוצא מקו ההגנה, זה או שהוא לוקח את הכדור והוא יוצא מאוד גבוה לתקוף, או שהוא עושה עברה ואז הוא חוזר לקו ההגנה. כל כך חכם. האמת שאיתמר ניצן לא עמד בהרבה סכנות, חוץ מאשר בשני הגולים שהוא ספג. נכון. מלבד ביתה אחת של וואקמה, לא ראינו יותר מדי, כן, בדיוק. לא ראינו יותר מדי. רוסו מקבל את הכדור עכשיו, בצד ימין שלו מחכה איסמעיל ריאן. ריאן הולך אל הקו ומגיע. הכדור הזה יוצא לקרן. ודיברנו כבר במחצית הראשונה, זה המאצ'אפ של קריית שמונה. כמו שבאר שבע רוצה את וואקמה בצד שמאל, לשם צריכה ללכת קריית שמונה לריאן על ביטון. עידן מחמיאס עולה גם הוא עכשיו, נכנס פנימה, והכדור הזה מסוכן מאוד. מחמיאס אמנם הראשון שמגיע לכדור, גורש ראה אותו ממש בשבריר השנייה האחרון, בוא תראה את זה. אבל לא התלבש לו נקי על הרגל, אבו עבד עם הקפאה, נחמיאס בא מקו שני, לא הכניס מספיק עוצמה, הוא רק למעשה נגע בכדור, סבסב אותו לפינה הקרובה, אנחנו רואים עכשיו, יכול להיות שגם גוזלן הפריע לו לראות אותו, הכדור היה קל לגורש, הזדמנות טובה לקריית שמונה, חזור למשחק. הכדור מגיע לבן סער עכשיו, אין לו הרבה חברים,
אז הוא הולך שמאלה ומצליח להעביר את זה בלי לבדוק, ואנחנו איתך נטע כדי לקבל עוד קצת פרטים על מה ששמעת בהפסקה. כן, אז קודם כל בקריית שמונה מאוד כעסו על צוות השיפוט, על כך שלא נשרקה עבירה בשער השני, העבירה שנעשתה לאיתמר ניצן. מעבר לכך, חיים סילבס מבקש מהשחקנים שלו להיות יותר אגרסיביים, ללחוץ יותר את שחקני הפועל באר שבע, ובעיקר להאמין בעצמם שהם יכולים לחזור למשחק הזה. תודה רבה. כן, קריית שמונה, ראינו, יכולה לחזור. אם היא תלך יפה לאגף הימני עם ריאן, תצליח ליצור את הבידודים ובעיקר לשתף יותר את גוזלן במשחק בהגבעות מהאגפים, היא בהחלט תוכל לעקוץ את באר שבע. הכדור הזה כדור חזק מדי ואבו עביד לא מצליח להגיע. אם שאלתם, אף בסדר. הלוח חוץ של אורן ביטון. אוקיי, מזייף את המסירה החוזרת. תראו שמיר. מריץ את מנחם, אבל מנחם עכשיו חסר בהגנה. ומליקסון יודע לרוץ עם הכדור ויכול לרוץ עם הכדור כמה שהוא רוצה. עדיין מליקסון. עכשיו גם מסירה, מסירה טובה. השופט שורק. לכדור חוץ. הוא שואל לכדור חוץ, ואוחנה חושב שמגיע לו פנדל. כן, אבל יש פה יופי של פעולה, גם של מליקסון עם הפריצה, ראה את השטח, הרוויח אותו, שמיר היה חייב לסגור את זה הרבה יותר מהר, וגם בהצטרפות של אוחנה, אוחנה נוגע בכדור, נתקל שם בטיירה. לא, נגע בכדור. אין פה פנדל, אין פנדל. אבל שוב, אוחנה במשחק מצוין, מצטרף, דברים שהוא לא עשה עד עכשיו, דברים שהיו כל כך חסרים לו, אנחנו רואים שהוא עושה אותם, כשהוא עושה אותם, כמה הוא מסוכן, עם שער ועוד מצב. יפה מאוד מבחינת מיכאל אוחנה. הנה טעות, והכדור מגיע עכשיו למקמה. נותן אותו לאוחנה כדי לקבל בחזרה, לרגל שמאל, הולך לפינה רחוקה ולא מגיע, עדיין הכדור שלו. שומר עם הגוף מקמה, אין הרבה שחקנים שיודעים לשמור ככה, אבל כמו שאני אומר את זה, נכנסתי אותו, הוא גם עושה עבירה. אבו עביד פעם ראשונה מנצח את מקמה באחד על אחד, אבל שוב ראינו כדור נהדר של אוחנה בנגיעה, לא מסמז הרבה את הכדור, הכניס את מקמה. תשמע, לאבו עביד יש היום עבודה קשה מאוד מול השחקן הכי טוב בליגה. חסכי חזק, אבל פה אבו עביד פעם ראשונה מצליח בכוח להתגבר על מקמה, פה מקמה מתעצבן. בא אליו מאחורה, מכניס לו את הברכייה. כן. הם הפילו אותו לקרקע. רוב הבא הברזילאי לוקח את הזמן שלו, והזמן, אני מזכיר לך, משחק לטובת האדומים. מעניין, לברכות, בעיקר ברכות. ברכות, וכמה שפות. ברכות ופרגונים. הדדים. אבו עביד חייב להתרכז בכדורגל, העצבים שלו מוציאים לפעמים לא רק אותו, גם אחרים מהמשחק. יש לו עבודה מספיק קשה שהוא יצטרך להתרכז בה מאשר כל הריבים המיותרים האלה עם ווקר. זו טעות, אותה טעות כמו שראינו קודם. עם כדור רוחב שהופך להתקפה של ווקמה, מעביר את זה למליקסון. מליקסון לוקח את הזמן שלו. לקח את הזמן שלו, זה נכון. כן. קריית שמונה צריכה להיזהר עם העיבודים, בעיקר כדורי הרוחב, תוך כדי יציאה קדימה, שמנטרלים שישה שחקנים וגורמים לבאר שבע לתת עם הפנים. הנה היציאה הנהדרת של מליקסון, ושימו לב להצטרפות של אוחנה, פה הוא עושה הגברה קטנה בקצב, טיירה מגיע מאוחר, ואוחנה כמעט מוצא את המסגרת. יופי של הצטרפות מקו שני של מיכאל אוחנה. ובינתיים שאנחנו עסקים בזה, יש פה עבירה של ביטון על שמיר. בוא נראה את זה. לא, זה ויתור. כן, והולך על הכדור. הולך על הכדור. כן, אבל עם שתי... אחרי זה, נכון, נכון. ולכן הוא נשאר כאן. וגם אחרי המגע בכדור הוא פוגע ברגל של שמיר. אבל שוב אמרנו, כשויתור תוקף את הקשרים והוא עושה את זה בתזמון מעולה, זה או עבירה או שהוא לוקח את הכדור. אין פה אמצע, הוא לא יוצא מהמשחק. אז שולט הכדור שלו קדימה, חזק מדי.
מסתכל על ויטור גם בכדורים הארוכים, הוא כל הזמן מחפש את החלוץ, הראש שלו למעלה, הוא... בטעות קשה של גורש. היום הוא משלם על זה. ההגנה של באר שבע כבר מוכנה. רוסו. מצליח להעביר את המסירה. אסלבנק. אוהב מאוד את הכדור, החבר הזה. אבל משחרר אותו טוב, מקוס. קובל סבנק. מוציא לטוב עכשיו. דור אבו עביד. כדור טוב מאוד שלו, גורש! לא מגיע אליו כמו שצריך. עדיין לא נגמר. ובסופו של דבר, ההקבעה של ישמעיל ריאן נתפסת אצל גורש, שחוטף גם מכה. כן, והכל התחיל מהשגיאה של גורש בהוצאת הכדור ביד, הוא רצה להוציא והתחרט, הכדור רצה לו משהו באמצע, ופה ההגבהה של אבו עביד. גורש לא תוקף מספיק את הכדור, למזלו גוזלן איחר בעשירית שנייה, טוען שנדחה, ופה ריאן ידע הגבהות טובות מאלה, כמובן יש פה גם עבירה. ההגבהה הזו יכולה להפוך לגול בלי שתרגיש איך. כן, אבל שוב, גורש התחיל עם שגיאה קטנה עם הוצאת הכדור, ובשקירת שמונה פתחה טוב תמחת. גיא מלמד, רובה בראון, ניב זריאן, חתם עבד אל חמיד ותומש פקאט. רק מזה אנחנו בונים קבוצת כדורגל בלי בעיה. בהחלט, אנחנו רואים שגם מלמד וגם מלמד, פקאט ורדי מתחממים. זאת אומרת שזה רק האופציות ההתקפיות. גיא מלמד שחקן מאוד מעניין שיכול להוסיף לבאר שבע, שחקן שיכול לשחק גם בקנה וגם מאחורי החלוץ אם בחר יבחר לשנות שיטה. מצד שני, מילוש רדי ויוביץ', המגן השמאלי הסרבי. אמיר נסר, שחשבנו שיהיה בהרכב היום ולא היה, עידו דוידו, שאתה היית רוצה לראות, שון וייסמן, עומר לקאו הילד וסגיב יחזקאל. כן, ועוד דוידו ווייסמן דעתי כנסו ראשונים, כשניהם שחקנים שסילבס מעני, ווייסמן יכול להוסיף הרבה כוח להתקפה, הוא שחקן שלוחץ מצוין, שחקן שיש לו נוכחות ברחבה. ואתה עם מורקמה, עם הכדור עכשיו. איזה מאבק הולך פה בדבר האגף הזה. הם מנצח בסופו של דבר, ורוצה עוד פעם. איזה דחיפות. יש פה מנו אמנו, נותן לכדור טוב. זה מסוכן. ראיתי את בן סער כבר מכין את הראש. ממש הכין אותו. זאת אומרת, שם אותו על הכתפיים. הכין אותו, סידר אותו, ושוב, יש לנו... שווה לראות את המאבקים האלה בין וואקמה לאבו עביד. אבו עביד משקיע לטעמי הרבה יותר מדי כוח. הוא לא יותר חזק מוואקמה, לא משנה מה הוא יעשה, והוא באמת שחקן מאוד חזק. אבל הוא פשוט אי אפשר להתמודד עם הכוח של וואקמה, זה כמעט בלתי אפשרי. הוא יודע גם להניע את הגוף. הוא שחקן מהיר מאוד. אבל במהלכים האלה הוא מוציא המון אנרגיה, והאנרגיה הזאת צריכה להיות, היא תהיה חסרה לו בהמשך. הוא צריך להפעיל להיות בעיקר ריכוז, להיות בינו לבין השאר, לחכות לעזרה ואז להתקוף ברגע הנכון. לא פשוט להתמודד עם וואקמה. שוב, הדוקרב הזה. תנסה מנסה ככה לזכות מן ההפקר שם, אבל מאחר טיפה, תראו את בחוץ, בבאר שבע. אבו עביד עם הידיים על הברכיים, הוא מאוד עייף, זה לא פשוט, שוב, הוא משקיע המון כוחות במאבקים בוקר. מיכאל אוחנה עם הכדור כעת. היכולת הטכנית של מיכאל אוחנה היא פשוט משובחת. שליטה מצוינת בכדור. כן, והיום הוא גם... אליסון מורד אל הדשא, השופט אומר, בלי עבירה, אני לא יודע, השופט רחוק בערך 25 מטר משם, אני ראיתי את זה אולי טיפה אחרת, אליסון עדיין על הדשא. אבל הכוון היה קרוב, לא סימן לו כלום, לכן השופט החליט להמשיך. אולי הכוון קרה איזשהו סיפור עכשיו? זה יכול להיות. או משהו כזה, הכוון שם אמר, רוצ'ניק. עכשיו יש עבירה, ועכשיו גם... הקהל שורק בוז, לדעתי גם לשופט, שמוציא עכשיו צהוב לטא, וגם לשחקני קריית שמונה שלא הוציאו, והם לא צריכים להוציא, אם השופט לא עוצר, לא צריך להוציא את הכדור, ופה טא מוציא עוד עצבים. מעניין אותי לראות מה קרה למליקסון שם. שוב, הכוון היה מאוד קרוב, אנחנו נראה את זה אחרי. נראה את זה. בוחנו נותן לו את הכדור, זה לא, אם זה לא פאול. נכון. זה לא פאול, זה הסבתא של הפאולים. עבירה ברורה, ושימו לב, חבל שלא ראינו, הכוון היה ממש מול מליקסון וסן מנחם. נותן לו בעיטה ברגל, בחייך. כן, וגם לייבה וגם הכוון התעלמו. מרוצ'ניק, תראה את המשחק ודרישת שלום. כדור חופשי, קריית שמונה. Thank you.
לבחור את השחקן המציין, שלחו את הבחירה שלכם לעמוד האינסטגרם של ספורט אחת, ותוכלו לזכות בפרסים שמתנות. קריית הרכב הסולין, אלופי המדינה בתיקון רכב לאחר תאונה. יפנית אנחנו לא מבינים, טויוטה כן. יודמם האתגר, סוכנות משנה טויוטה בבאר שבע. ברוכים הבאים לבריאותה, המיון החדש שלך. הוגו בא לנסות לעצור הכדור הזה, אבל ברוסו עושה את זה יותר טוב. הכדור מגיע לאסל בנק עכשיו, הוא צריך חברים. ההולנדי מנסה להביא את הכדור שלו וזוכה בקרן. וראית למה אסלטנק חסר לו משהו? זה הקבלת החלטות בפעולה האחרונה, וגם האיטיות, ישמעיל ריאן היה מאחור. יש הרבה מהירות בהתקפה של סילבס, אבל קבלת ההחלטות. הנה הורדת כדור נהדרת של גוזלן, אין פה נבדל. פעם ראשונה שוויתור נתפס בין לבין, ופה אסלבנק, פה הוא לא מרים את הראש בזמן, עוצר גם עם ימין, מסבך את עצמו, והזווית נסגרת לו למסיר. כדור קרן, חד וטוב. ויוצא החוצה. נחמיאס. מתחילים את הדקה 59 למשחק. עדיין תוצאת המחצית נשמרת. בן ביטון. אין מבדל. לא נוגעו. הוא מגיע לגיל ביטון. מהיר לסער, לא יכול להגיע לדבר כזה. מספר 12 הוא מרקוס דיניז. יופי שהכניסה. יפה מאוד. ויתור. ויתור, פשוט נהדר. מקבל את הכדור עכשיו, רוסו להסלבנק. רוסו נכנס לעמדה על קו ה-16. אסלבנק סומך על המהירות שלו ולא מצליח. וטועה, כי מנחם עקף אותו נהדר מהגב, אם נותן לו את הכדור, הוא יכול בקלות בנגיעה הראשונה לשרוף את ביטון. הנה עכשיו מנחם, לרגל שמאל שלו, הכדור עובר ומגיע. אבל איזה ניסיון השתלטות רע של ריאן. הוא תופס את הראש, הוא את הפנים ובצדק. לעצור את הכדור, או לבעוט בכדור ראשון. לדעתי טען, אגב, וקצת הזיז לו. קודם כל הוצאת כדור נהדרת של מנחם, אבל ריאן, אתה צריך לעצור את הכדור ביותר עקות, לקחת הרגל קצת אחורה כדי לספוג יותר את הכדור, והוא תופס את הראש כי הוא יודע שאם הוא עוצר את הכדור טוב, הוא יכול בקלות להשמיט. כן, בעד ככה מרגיש חוליית הקישור שלו מתפקדת לא AI, ולכן מהרן רדי יהיה החילוף הראשון. נוחנה משחק מאוד גבוה, כמעט לא מחלץ כדורים. נכון, זה גם מבחינת ההוראה הטקטית שלו, אבל הוא מרגיש שהוא קצת מאבד את האמצע לשמיר, טיירה וברוסו. הוא רוצה להחזיק אותו, ולכן רדי הולך להיכנס, כנראה במקום אחד הקשרים. ובינתיים, מקבל מליקסון את הכדור הזה ונותן אותו מהר מהר לביטון. ביטון מנסה אבסל מנחם, לא מצליח, כדור חוזר להסלבנק. יש פה נגיעת יד ברורה של מאור מליקסון. מליקסון עשה פה גליץ' הפוך, הוא פשוט נשכב על הרצפה שכדור יפגע בו, הוא פגע ביד, הוא ידע שאין לו סיכוי באחד על אחד מול אסלבנק. טיירה. אסלבנק. עכשיו משחק חזק מאוד בהגנה עכשיו, כדור של מליקסון. בכוח, מצליח להביא את הכדור יפה מאוד. אין בינדר. עכשיו נוקמי, זאת העקיפה היפה הזו של ביטון. טענה לנגיעת יד. השופט לא שורק, ואיזה כדור חוץ בסך הכל. חוזר עכשיו לאיינבינדר, מנסה בעיטה לשער. עשר סיכוי, ושם מנחם ראשון על הכדור. חסימה יפה של ריאן שחזר יפה להג. עדיין מנחם. רוסו. שמיר כעת. טיירה. רק אגרסיבי וטוב. עכשיו הכדור מגיע שוב לטיירה. לא, זהו ברוסו כמובן. והכדור יישאר של קריית שמונה. הייתה שם נפגע בתיקול.
ושבע עושה את החילוף שלה עכשיו ומוציאה את מיכאל אוחנה, מכניסה את מרן רדי. ליה, אנחנו איתך. כן, אז מיכאל אוחנה חזר לשחק במשחק חצי מרפיע טוטו, שיחק וגם היום פתח בהרכב. לא רוצים בהפועל באר שבע להעמיס עליו יותר מדי אחרי תקופה בה מיד לקבל דקות, זו הסיבה שהוא מוחלף במקומו כאמור מרן רדי. האם זו באמת הסיבה לדעתך? לדעתי הסיבה, גם זו הסיבה, וגם שחקן שקצת יותר אוריינטציה הגנתית בקישור כדי להחזיק את האמצע. תשמע, אני מאוד מאוד אהבתי את מה שראיתי היום במיכאל אוחנה, בעיקר מבחינת טקטית, קבלת ההחלטות שלו, העובדה שהוא בחר לעשות את הכדרורים במקומות הנכונים, נגע מעט בכדור באזורים שהוא צריך לגעת מעט, והצטרף לרחבה פעמיים, באחת מהם הוא הפקיע. זה המיכאל אוחנה שבאר שבע ציפתה לראות, ואם הוא ימשיך ככה, מבטיח לך שהוא לא יישאר פה הרבה זמן, הוא יתקדם למקומות הרבה יותר יפים. איפה? לא אצלנו. הבנתי, קראתי בארץ, בארץ אין יותר. לא, בארץ אין יותר, כרגע לא. הדור הזה טוב! ויציאה טובה של איתמר ניצן, כי היה שם מערב של שר שהיה מגיע לכדור הזה וגם נועץ אותו. יופי של יציאה של ניצן. צרים לאט לאט יותר ויותר מרווחים, כי קריית שמונה מנסה ללחוץ גבוה ויוצא חללים במרכז, זו הסיבה גם שרדי נכנס. שוב מליקסון חוטף לרגל. שוב מסן מנחם. מנחם עודף אותו, מנחם טועק, הוא בא מהצד החיצוני של מליקסון. בוא נתחיל לרגל, בוא נתחיל מזה. אבל הוא בא מהצד החיצוני, השגיאה ההגנתית שלו היא פחות הדחיפה, היא הזווית שהוא מגיע. הוא צריך לבוא מהצד הפנימי, למנוע ממנו לעשות את הסיבוב הזה למרכז המגרש, להיות בינו לבין השאר, הוא בא מהצד החיצוני, מליקסון מצליח לשים עליו את הגוף וסוחט את העבירה. אז העבירה לכיוון הקרסון, וזה לא הפעם הראשונה, וכנראה גם לא האחרונה שמליקסון חוטף את אלה. ואנחנו יודעים שמליקסון הוא גם רגיש. כן, תרקם גם של שחקנים, אתה יודע, שיודעים לעשות את הסיבוב הזה ולנסות לברוח. בואו תיכנסו לעמוד האינסטגרם כדי לבחור את השחקן המצוין, עמוד האינסטגרם של ספורט אחת, ותוכלו לזכות נפרסים, מתנת. סובארו פורסטר 4x4, בשנת השיא שלו. סובארו, we believe in four. רוטנשטיין חוסם, שערי גלילה חשמליים למבנה תעשייה ועסקים. גיגסי, הבית של אוהדי הספורט בישראל. אנחנו רואים את מליקסון בתמונות מן העבר הקרוב, וגם את החמודון הזה, אבל מליקסון רק עכשיו קם על הרגליים ומדדה על הרגל. באמת החיוך של אסלבנק הוא חיוך מדהים. יפה. אפשר להסתכל על זה. הפועל באר שבע לא יכולה להרשות לעצמה להפסיד את האיש הזה. כרגע מי שמתחממים הם פקארד, בראון ומלמד. אם באמת היא תאבד את מליקסון, מה שלא נראה, כי נראה שהוא קורע ברך עם כברה לכוונה לקום, לדעתי מלמד הוא זה שייכנס. אבל נראה, בינתיים הפועל באר שבע חוזרת להגנה עכשיו. השופט שורה כאן לעבירה. לזכותו של אסלבנק, שאת המהירות שלו אי אפשר לקחת ממנו. גם את הכוח, תשמע, הבחור עבה. לא כזה עבה. לא, תראה, יש לו... רגליים. בדיוק, הירחיים. קשה להקיף אותו, הוא יודע לשמור יפה על הכדור, שחט פה את העבירה בצורה טובה. מרחק גבולי אמנם לביתה, 26-27 מטר, 28 מטר. כמעט 29, אבל מה זה משנה? נכון, אסמאעיל ריאן יש לו יכולת ליבות במרחקים קצת יותר קצרים, אבל אנחנו רואים שיש הצטרפות מסיבית של שחקני קריית שמונה, אז יש כאילו אפשרות להגביה. כן, יש אפשרות להגביה. מליקסון חוזר. אלא אם כן יש פה הטעיה, מליקסון חוזר ככה כמו שאתם רואים. או שתהיה חסימה לדניז לרחוק. יד הכדור נמצא טיירה. ריאן מעלה את זה. ההרחקה הייתה של מועקמה, הכדור נשאר של הקריה. הוא סולל קדימה, משאיר את הכדור הזה לתורתו של עבד אל-עמיד. סיכרן אבו עביד. אל-עביד
נראה כזה רציני במשחק היום, אתה יודע. יש לו קרב קשה, קרב אולי הכי קשה בליגה. איסמעיל ריאן עם כדור הקרן. כדור טוב. עוד אחת. שיחיק זה ויתור, ועכשיו עומדת באזורית, שויתור הוא השחקן למעשה הכי מרכזי באזורית, עומד מאחורי בן ביטון, הוא זה שאמור לתקוף את הכדורים שעוברים את השחקן הראשון. שוב ריאן. כדור דומה. שבע רק מרחיקה את הכדור כדי לתפוס קצת אוויר. עכשיו היא תתפרס מחדש. דקה 68, עדיין 2-1. שוב יד אבו עביד מחזיר את הכדור למגרש. הוא היה מחוץ לקו. רון ביטון כאן עם מסירת גב נעל כזו מתחכמת טיפה. הוא נוגח לאחור. עכשיו יעלה הוגו. עברנו לכדורף חופי. יש לנו פה שתי דקות של גגה. כן, ויתור מחזיק את הכדור בטעם, מתקן עכשיו, שולח את זה ימינה לעין בידר כדי להתחיל התקפה, שולח את הכדור קדימה, יפה. עכשיו סער מחכה לעזרה, מקבל אותה מאחור מעין בידר, שולח את זה כמובן למקמה. בן ביטון מקבל את הכדור בצד ימין, לא מצליח בהרמה הראשונה. ושבע בדרך כלל לא משחקת על כדורי גובה כאלה, אין לה שחקנים שנוקחים יוצא מן הכלל, גם סער לא עולה מספיק גבוה, הוא לא פקאר מהבחינה הזו. בדיוק. אין צריך לשחק על הדשא, זה מה שהם יודעים לעשות. כן, אבל היה מצב של שלושה על שלושה, אז מליקסון אמר שננסה להרים, נכון, זה הרבה יותר קשה שפקאר לא במגרש, ולרוב אנחנו רואים את באר שבע מכניסה כדורים על הרצפה כשהיא מגיעה לאגפים. יש לפועל קריית שמונה בלמים די גבוהים, גם עידן נחמיאס, גם מרקוס, שניהם משחק ראש טוב. שניהם משחק טוב היום. בעיקר נחמיאס שעושה עבודה יפה, למרות הצהוב המוקדם שספג, עד עכשיו משחק די נקי שלו. מה שמשמח שזה שחקן בית. נכון. לנו לראות שחקנים שגדלו בנוער. קריית שמונה יש נוער טוב. קריית שמונה יש נוער טוב, מביאה הרבה מאוד שחקנים בגיל נוער בקבוצות אחרות, כמו לקאו שהגיע ממכבי תל אביב, ונותנת להם את ההזדמנויות בבוגרים. הנה מליקסון. רוצה להוציא את הכדור יפה אחורה. בן ביטון, ג'ון אבו. בדרך כלל הוא שולח את הכדור לפה, וזה גם מה שהוא עושה עכשיו. הנה הוא מקמה, ואחד על אחד. רוצה למסור את הכדור הזה, מליקסון עכשיו, נסה בעיטה לשער, זה לא מצליח. הוא הופך להתקפת נגד עכשיו. הכדור היה מיועד לאסלבנק, לא יכול להגיע אליו. כן, וסילבה צריך שינוי, כי גם אסלבנק מאוד עייף, רוסו כבר לא מדויק, ויש מצבים לקריית שמונה לתפוס את באר שבע לא מוכנה במעברים, היא לא עושה את זה כי היא קצת עייפה, לא מדויקת. לסילבה סיה שאת וייסמן, אמרנו את דוידוב, יש לו שחקנים שיכולים להכניס אנרגיות למשחק ההתקפה. יש כאן עבירה, על מקמה. שון וייסמן. שם את הגוזייה, גוזיית ה-GPS, מתכונן להיכנס, קבל הוראות מיניב לוי, לפני הכניסה שלו למשחק. וייסמן בא ממכבי חיפה גם הוא, השנה הזו. שען יש לנו עוד 18 דקות וחצי, בלי תוספת זמן. הנה עכשיו יהיה החילוף. כן, בוסו יורד.
סילבס עובר ל-4, 2, 4. נטע אנחנו איתך. נטע? כן, דידיה ברוסו יפנה את מקומו, כאמור, כפי שציינת, בגלל היפות, מרגישים שהוא נחלש, הם רוצים לרענן את החלק הקדמי. שון וייסמן יתפוס את מקומו באגף. סילבס מקווה לחזור עם החילוף הזה. תודה רבה. השם הנכון הוא ברוסו. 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 משחק לא רע במחצת הראשונה, איבד הרבה כדורים בשנייה ולכן הוא יצא. עכשיו וייסמן וגוזלן יהיו שני החלוצים, אסל בנק הולך ימינה, ריאן עובר שמאלה, ריאן יש לו את היכולת לשחק בשני האגפים. גוזלן היום, אתה יודע, אולי נגע בכדור פעם אחת. כן, אבל הוא, שוב, הוא עובד מאוד קשה, ובמקרה של, בניגוד לבאר שבע, אם יהיו הגבעות להרחבה וכדורי רוחב, אחד השחקנים הכי מסוכנים בליגה במשחק הראש. מרקוס. הכדור לא טוב של הבלם הברזילאי. כן. פקארד בהתרעננות אחרונה לפני שהוא עולה לשחק. עוד פעם הצבע חבר. המאבק בין השניים האלה נמשך מפתיחת המשחק ועד עכשיו. אבו עביד צור מברך. עכשיו יהיה כרטיס צהוב לאבו עביד. זה פשוט לא יאמן כמה זה מיותר מה שהוא עושה. מה הצעקות, מה זה נותן? גם בשער שספגה באר שבע, השער השני שאותו אבו עביד עם הפיקוחים שלא הוציא את כולם מפוקוס. עכשיו תהיה לו בעיה. נכון, נכון. צריך להיזהר מאוד. בוא נראה מה באר שבע. להיזהר מאוד. יש לך כל כך הרבה מאבקי אחד על אחד עם רוקבי ואתה מקבל צהוב על דיבורים, לא חכם. יאב, אנחנו איתך. כן, בן סער יצא ופנה את מקומו לתומש פקארד וברק בכר מזכיר כל הזמן לשחקנים שלו לשמור גם על העמדות ההגנתיות, לא לזנוח את המשימות ההגנתיות ולגבי הכרטיס הצהוב של אבו עביד אז טרשטוק כל הזמן בינו גם לבין טוני וואקמה אגב גם תוך כדי שאני מדווח את הדיווח הזה אז אולי זה קצת מה שהוציא אותו משלבתו בעיקר טרש כן, בעיקר טרש היו גם כמה עבירות פה ושם בן ביטון יכול לרוץ כמה שהוא רוצה, הוא לא יכול להגיע לכדור כזה, אבל זה לוחץ יפה וזה הופך לכדור חוץ של באר שבע. ובוא נראה... יש להם כוח לרוץ כל כך מהר עם סיום המשחק. יש כושר טוב לשתי הקבוצות. בוא נראה את פקארד עכשיו, שזה שינוי, דיברנו על העובדה שבאר שבע מגביה ולא היה לה שחקן מטרה, עכשיו יש לה שחקן מטרה להגבור את האגפים. מקבל את הכדור, נותן אותו לביטון. מחזיר את זה טוב! עדיפה לא גדולה של ניצן, אבל היא מספיקה. כדי למנוע סכנה, הכדור חוזר על הוגו. קריית שמונה עם רביעייה קדמית, אסלבנק עבר למרכז, שון וייסמן הולך ימינה, מנסה ללחוץ גבוה. סילבס אומר, אין לי מה להפסיד, הוא גם לא מחזיר אותם אחורה. אורן ביטון. פקארד ינסה אולי לקנות את הכדור הזה, הוא לא יכול. ניצן מרחיק טוב, הוגו. קורה בדרך כלל את הכדורים האלה, אבל הפעם המסירה מגיעה לשחקני קריית שמונה וזהו אסלבנק. נותן לכדור יפה. בעיטה חלשה מאוד של שמיר. כן, אנחנו רואים שמתפתח פה משחק שמבחינת סילבס הוא מצוין. מחוף לחוף, מצד לצד, מהיר. זה היה אפשרות שלו להפתיע את באר שבע. שמיר די דחף את הכדור, הוא לא בעט אותו, הגיע לרגל החלשה שלו רגל שמאל. איפה נעלם איסמעיל ריאן? עבר שם שמאלה, פחות מקבל כדורים וזה חבל מבחינת קריית שמונה הוא עשה דברים יפים מאוד בצד ימין נכון אבל וייסמן יותר נוח בצד ימין, קשה לו יותר בצד שמאל לכן ריאן עבר שמאלה איזה שחקן, וואקמה ההתחכמות של בן ביטון עולה לו באותן הכדור הזה לחוץ וואקמה, היכולת שלו, קודם כל הוא מושך כל כך הרבה תשומת לב שכל שחקני היריבה מסתכלים עליו שהוא עם הכדור, הוא מושך אליו שניים, שלושה שחקנים ואז תמיד, מה שנקרא, בצד החלש, בצד הנגדי יש שחקן לבד במקרה הזה זה היה ביטון ממש בצד הנגדי, נתן לו כדור גדול מליקסון מגיע לכדור הזה וסוחט קרן, קצת מאחר במסירת הרוחב כן, ולזכותו יאמר שלא היו לו הרבה אופציות, חיכה, רק פקארד היה בחד הולכים על ביתה ברגל שמאל, ולכן המגן השמאלי, אורן ביטון
רץ לפינת הקרן. ומי ש... שוב, באחר סילבס משאיר למעלה את ריאן ואת הסלבנק, לכן באר שבע עושה ארגון מחדש שמשאירה גם את ביטון, גם האמבינדר וגם טעם מאחור. דקארט עומד שם כמו תורן. כמעט מגיע לכדור הזה, אבל רק כמעט, זה הופך להתקפת מעבר מהירה שיכולה להתפרץ יפה אם הכדור הזה לא היה עובר את הקו. מסירת הולכה לא טובה של גוזלן. סילבס כועס ובצדק. ההזדמנות לשלושה על שלושה. גוזלן לא הוליך את אסלבנק עם כדור נכון. כדור החוץ של האדומים. אשר השעון זוחל לדקה 78 והולכת להסתיים בעוד 20 וכמה שניות. שני הניגרים משחקים ביניהם. כדור החוץ נשאר של באר שבע. ראש, עובד רק הנברה. אוגו איבד. מספר די זהה של עבירות כאן. יפה של ביטון, אורן ביטון. הראה את הכדור מדויק, ועכשיו הוגו הולך אל בן ביטון בצד שני. מליקסון, עם ביטון. הוא מגיע לריאן, לרדי. עכשיו מוקמה. הולך עם זה שמאלה כדי למסור. גם עושה, ושם! הפועל באר שבע כדי לנגוח, אז הנה הוא נוגע, ואנחנו ב-3-1, וזה כנראה מכריע את המשחק, כאשר יש לנו 11 דקות וחצי לסיומו. דקארט שם את הראש חזק, שולח את הכדור הזה פנימה, ואיתמר ניצן לא יכול לעשות כלום. ושוב וואקמה מנצח את אבו עביד, וזה הסוד של המשחק הזה. אבו עביד יצא מריכוז עם העצבים שלו, וואקמה בא אליו באחד על אחד שזה כל כך קשה, מנער אותו, אבו עביד נוגע בכדור, הכדור קופץ לראש של פקארט שנוגח אותו, הוא לא מלטף אותו. שימו לב לתנועה שלו עם הצוואר, נוגח אותו, מסובב את הצוואר, נוגח עם המצח. יופי של פעולה, כל הפלג גוף העליון של פקארט השתתף פה בנגיחה, כזה כדור שהגיע אליו בלי עוצמה, הגיע מדיפלקשן, והנגיחה שלו לפינה קצרה הייתה נהדרת. מספר 3 השנה לתומש פקארט. הנה וואקמה בעבודה, הכדור פוגע ברגל של הצלב. הייתה הטייה של הכדור מהרגל של אבו עביד, ופקח ידע עדיין ליצור עוצמה מנגיחה, אבל שוב, המפתח זה וואקמה שפשוט שובר את ההגנה בכל הפעולות שלו. משתיים אחת זה עובר לשלוש אחת, וזו כבר תוצאה מכרעת, למרות שאין דברים כאלה בכדורגל, אבל אתם יודעים. רדי, את הכדור שלו יפה לאיינבינדר, ממהר אל וואקמה. תראו את אורן ביטון עכשיו רץ בתחתית המסך. שלנו וואקמה עם הכדור. מחפש עמדת מסירה. נותן את הכדור הזה עכשיו לאיינבינדר, מקבל חזרה איינבינדר ובועט לשום מקום. לדעתי אבו עביד עוד מעט יצא, כמשהו וואקמה פשוט... מתעלל בו. שמע, אבו עביד כאילו אמר לו, בוא ניכנס לקרב מהתחלה. כל שהיה לו כוח לשחקן ההגנה המצוין הזה לטעמי, הוא היה בסדר גמור, אבל כשפשוט כוחו אופס. כוחו אופס, יש לו כרטיס צהוב, הוא היה מאוד עצבני, ושוב, לא פשוט להיאבק עם וואקמה. ולדעתי כל המאבקים האלה גם חידדו את וואקמה, הכניסו אותו למשחק. וזה יהיה החילוף, כאשר יד אבו עביד מפנה את מקומו לאמיר נסאר. בין ה-21, עוד שחקן בית של קריית שמונה. נטה, אנחנו איתה. כן, אז החילוף הזה תוכנן האמת לפני השער השלישי שספגה קריית שמונה. לצערם הם לא הספיקו לעשות את החילוף הזה בזמן. הם רוצים להוציא את אבו עביד גם מאחר והוא סחוט עם המאבקים מול וואקמה, ובעיקר בגלל שהוא סוחב צהוב. כאמור, אמיר נסאר יתפוס את מקומו בעמדת המגן הימני. כן, כן. יש פה עבירה על הסלבנק. כדור חופשי, הולך רחוק קצת לביתה ישירה, אבל אם יש לך את רונלדו אתה הולך על זה, אם אין לך אז לא.
ראינו קודם כדור מטווח די דומה של אסמאעיל ריאן לתוך הרחבה. עמדי רשם. ריאן מעלה את זה פנימה, כדור חד. ועדי ראשון. צה למרכז לא מצליח, הוגו נותן לכדור למערן רדי, הוגו מגיע לביטון, מליקסון עבד את זה שם לגוזלן שחזור להגנה, עברה לקירת שמונה. אני לא רוצה לצאת מכאן מאובסת ולא מנוצחת. וייסמן ינסה להגיע, לא מצליח. נעשה קריאת שמונה משחקת עם שני קשרים עכשיו, גם טיירה ושמיר, זה הכל. לכן גוזלן לפעמים נאלץ לחזור לאחור, פעם הוא, פעם וייסמן, פעם ריאן, כדי לעזור לקישור, שהם מזהים כל הזמן בחיסרון מספרי. בהוראות האחרונות, זה יחזק קצת את הקישור ההגנתי של הפועל באר שבע. השאלה אם זה יהיה אוגו שיצא, נראה קצת עייף. אולי אין בינדר. בשבת ביתר ירושלים הפועל רעננה בשעה 8:15 בערב. אנחנו כמובן בשידור חי משם. עומד על 84 דקות במשחק, הוגו מכניס את הרגל, אין פה נבדל, איינבינדר מנסה להגיע בגלישה הזו. הלו חוץ. איינבינדר משקיע המון אנרגיה היום, גם בהתקפה, גם בהגנה, גם בלחץ. משחק טוב מאוד שלו. גם הרבה למשחק של באר שבע. משקיע הרבה מאוד מאמץ במשחק היום, אולי יוחלף עוד מעט, כאשר רובה בראון כבר על נקודת החילוף. הכדור של אסמאעיל ריאן כעת נקץ על ידי מוקמה. מוקמה תמיד כאילו מחכה שיבואו אליו, הוא לא פורס קדימה, הוא אומר חבר'ה בואו ניפגש ונראה מה אני עושה. אתה עם פקארט מקבל פה עבירה מריאן, שגם ריאן נראה תעשו כוחותיו. נראה מה החילוף. עשר קילומטר כמעט רץ דן איינבינדר היום, השקיע באמת הרבה מאוד עבודה. שחקן שרץ הכי הרבה בבאר שבע, 10 קילומטר, אם הוא היה עושה את המשחק זה היה מגיע ל-11 פלוס, ובהחלט מגיעות לו כל התשואות. 3 חילופים של הפועל באר שבע. באר שבע עם משחק מאוד מרשים, עוצמתי, מרשים, מזכירה את באר שבע ששנה שעברה לאט אבל בטוח, זה מתחיל להיראות מאוד טוב מבחינת באר שבע, מאוד לא טוב מבחינת הליגה. למה? מבחינת שאר הקבוצות שרוצות, אתה יודע, לקרוא תיגר. אין לנו הפרשים גדולים, הכל די צמוד ואני דווקא די נהנה. יש לנו יופי של מאבקים, אבל נראה שבאר שבע מתחילה להראות את הדומיננטיות שאפיינה אותה בשנתיים האחרונות. של אסלבנק, אבל הוא לא מצליח ללכת עם זה קדימה. מאבק של ויטור. אומנם ביטון כבש מעין שער עצמי, אבל יש לו בסך הכל משחק טוב בעמדת המגן השמאלי. חלק מהסיבות למשחק הטוב של וואקמה היא גם ביטון, עם הרבה עקיפות, יציאות, פינה לו שטחים, משך תשומת לב. נכון, עשה טעות קטנה בהגנה בשער הראשון, לא רק בעצמי. לא בשער העצמי, בתקיפה של ריאן במהלך הראשוני, אבל בסך הכל משחק טוב. בהחלט אופציה יפה. זה לא בושה אם ריאן עובר אותך בכדרור. נכון, נכון, אבל שוב, הוא הכריח שהוא תחליף ראוי לקורות בעמדת המגן השמאלי. וואלה. וואלה. פקארט מנסה גם ברגל. פקארט עושה תנועות יפות. אנדררייטד טיפ טיפה השחקן הזה, אני חושב. הוא שחקן שהוא...
צריך להתאים לקבוצה מאוד ספציפית. זה שחקן שמחוץ להרחבה מאוד קשה לו, משחק בנגיעה, הוא שחקן של, ראינו את איך הוא הבקיע עם הראש, הוא שחקן של סיומות בנגיעה עם הראש, בהרשבה פחות קבוצה שמקביעה כדורים, ולכן פה קצת קשה לו לבוא לידי ביטוי, אבל לזכותו יאמר שכל דקה על המגרש תורש הוא נותן 100% מקצוען אמיתי, והיום הוא גם בעל שכרו עם שער. 3-1, 3 דקות מעכשיו. ג'ון אוגו. עבירה של וייסמן. ישמעאל ריאן מפנה את מקומו למספר 5, הסרבי רדיבויביץ'. רדיבויביץ', איזה מזל שהוא רק עכשיו נכנס. והוא נכנס לעמדת המגן השמאלי, מנחם הולך לעמדת הכנף, וריאן מחצית ראשונה טובה מאוד, פתיחת מחצית שנייה לא רעה, אבל הוא צנח בדקות האחרונות. הוא אחד השחקנים שהשקיע הכי הרבה מעמד בקריית שמונה, גם כמעט 10.5 קילומטר, ורובם בספרינטים. מליקסון מסיים היום 90 דקות. למרות החבטות שהוא ספג, טעות של מוקמה, לאו וייסמן. לא, מוקמה אומר לו, תשמע, לקחת לי, תחזיר מהר. הוגו, נותן את הכדור עכשיו למהרן רדי. אחת התקפות האחרונות של באר שבע במשחק. יש עוד 2 דקות בלי תוספת זמן, הכדור חוזר. שוב מוקמה. דקארט על קו ה-16, מחכה למסירה, לא מקבל אותה, עכשיו הוא נכנס לעמדה. הנה אורן ביטון, הולך על הדשא ומתפספסת לו המסירה. אז מה עושה קריית שמונה? נותנת מתנות. אסלבק עכשיו, מנסה להוציא התקפה מתפרצת. כדור ראשון של רדיבויביץ', משהו כזה, זאת אומרת. רדיבויביץ', זה נכון יותר. יש לנו שני רדי פה בשני הצדדים, אחד עם ביוביץ' ואחד בלי ביוביץ'. הכדור מגיע עכשיו שוב למליקסון שעבר לשחק בצד הזה, אולי אנחנו קצת יותר טוב. בואו נראה את זה. כן, עם כדור חלש בהחזרה הזו. שם נכניס את הכדור טוב מאוד לווייסמן. וייסמן הופך כיוון יפה. לא צריך להגיד את השם שלו, אני מדלג. החלטה לא טובה, אבל זה צריך להגיד. שני שחקנים בהרחבה, וייסמן וגוזלן. רדיבויביץ'. כן, והעקיפה של מנחם ורדיבויביץ'. הולך על ביתה כמעט בלתי אפשרית. מסתכל על השופט הרביעי פאפיר, מחזיק כבר את השלט בידו. והנה 3 דקות תוספת. שבע כמובן הורידה קצת מהלחץ. זו עבירה ברורה של ג'ון אוגו. כדור חופשי לזכות קריית שמונה. הכין את הכדור הזה עכשיו אלפונסו טיירה אל פורטוגז. קרן מהנגיעה של גורש. טוען לעבירה של דניס, אבל אם לא שרקו את העבירה של איינבינדר, אז גם זו לא עבירה. כששם זה הקריטי. קרן. זהו, חוץ. תשו כוחותיהם של קריית שמונה, הנה היציאה של גורש, ושימו לב לדניס. כן, פשוט דוחף אותו שוב באוויר. אבל אמרנו, היום 3 עבירות על השוערים, אף אחת לא נשרקה, ושער אחד נכבש לבאר שבע בזכות אחד מהמקרים. לייבה כן, הוא לא היה מגיע לכדור. לייבה והכוון לא ראו.
קנה פקארט. עדי מעבד את הכדור, זהו טיירה. יש כאן עבירה. לא, הוא עוצר את המשחק, הוא מסמן שרדי קיבל מכה בראש. קולי מנחם, בוא נראה. כן, חוטף מרפק. מרפק. זה המרפק הקטן גדול יהיה, זה מכה שמשכיבה את רדי וזה לא פשוט. טוב, הפסקה לטיפול ברדי, כאשר הקהל של באר שבע כבר חוגג את הניצחון אחרי כמה דפיקות לב באחת-אחת. ובאר שבע, אם במידה והפועל חיפה לא מנצחת מחר, חוזרת למקום שהיא מכירה מהשנתיים האחרונות. אמרתי לכם שלא קם מדי? הוא גם בשלג היה עומד ככה, אני מבטיח לך. והוא עובד כל המשחק. אני ראיתי אנשים בשלג, ראיתי אנשים במינוס 27 עם הפועל תל אביב. נגד לוקומוטיב מוסקבה. בהופעה דומה? ראיתי שם את יגאל אנטבי רץ, חצי ערום. כשחם בפנים, כן, כשחם בפנים זה פשוט מקרין החוצה. רדי יורד. והמשחק מתחדש. עוזר לטיירה, כדור מקטוב, וגורש יוצא אליו, מצוין כדי להדוף את זה. הפעם נשרקת עבירה של מנחם על גורש. השופט מסיים את המשחק בניצחון להפועל באר שבע. היריב הבא הוא סכנין. יד שמונה תפגוש את אקו. הפועל באר שבע מנצחת כאן 3-1 במשחק שכל המחצית השנייה הייתה בשליטה מוחלטת של השחקנים של בכר. כן, וניצחון מוצדק של באר שבע, הייתה קבוצה חזקה, דומיננטית הפיזית, הכריעה את המשחק במחצית השנייה. סילבס, ברגע שהוא הימר על רביעייה קדמית עם וייסמן, ספג את השער השלישי ולמעשה המשחק נגמר, אבל ראינו פה יופי של משחק, וגם לקריית שמונה יש הרבה סיבות להתעודד. ירדה, אנחנו יודעים שלפני המשחק יש לה הגנה טובה, ירדה היום שיש לה גם התקפה לא רע, קצת יותר חידודים, והיא יכולה בהחלט להיאבק עד הסוף על מקום. קל להגיד, אורי, קל להגיד. כן, אבל יש עם מה לעבוד לסילבס ולעניינים לביא. שני המאמנים מכירים ומחבבים מאוד אחד את השני, הם נפרדים עכשיו לשלום, סילבס חוזר צפונה. משחק הקצוות בין הפועל באר שבע לבין קריית שמונה, לפחות מהבחינה הגיאוגרפית, מסתיים בניצחון לקבוצה מהאחת. ראינו את ברדה. מודיע בבית שהם ניצחו. כן. אפשר להודיע.